בתל אביב יפו לומדים למעלה מ-70,000 תלמידות ותלמידים. הכירו את דנה, תלמידת כיתה ב' בבית הספר גיבורי ישראל. אחותה הבכורה, דניאל, לומדת בכיתה י' בעירוני ט', ואחיה הקטן דין הצטרף השנה לגן יערה. מנהל החינוך פוגש אותם בכל חלק וחלק של היום שלהם. בכל בוקר, דנה מגיעה לבית הספר, שם מקבל אותה משה, אב הבית של בית הספר, שלא שוכח להגיד בוקר טוב לכולם וכולן. בכיתה, דנה כבר יודעת שהלימודים יכולים להתקיים בהמון אופנים ומקומות. אפשר ללמוד בקבוצה גדולה או בקבוצות קטנות. אפשר ללמוד בכיתה ואפשר ללמוד בחוץ. ואפשר לעשות שיעור היסטוריה משולב עם אנגלית. לא רחוק משם, דניאל מתכוננת לקראת הבגרויות. בתיכונים בשכונה שלה, אחוז מסיימי הבגרויות עלה השנה ל-93%. ההצלחה הזאת היא בין השאר בזכות עובדי ועובדות מנהל החינוך. מעל 4,500 מזכירות, אבות בית, סייעות ועוד, שעובדים ועובדות במסגרות חינוך ברחבי העיר. החינוך העירוני מתחיל כבר בגיל הרך. הסייעת של דין נהנית מתנופה של פיתוח מקצועי, הכשרות ושיפור בתנאי העסקה בשנים האחרונות. אבל אנחנו דואגים גם לעתיד, לא רק ליום-יום. התוכנית האסטרטגית לשוויון מגדרי בוחנת בימים אלו את השטח, במטרה להבין כיצד נוכל לתמוך בתלמידות ובתלמידים שלנו בדרך להגשמה עצמית שוויונית. בית הספר של דנה הוא חלק מתוכנית יום לימודים ארוך, שמסבסד את העירייה וכוללת לימודים עד 4 וארוחת צהריים חמה. יובל חינוך אחראית על מפעל ההזנה העירוני, ומפקחת בכל יום על הזנה של למעלה מ-21,000 תלמידות ותלמידים. החינוך ממשיך גם אחרי שעות הלימודים בעשרות תוכניות לצמצום פערים לימודיים, כמו למשל מרכזי פלא, שבמסגרתם מדריכים ומדריכות מסיים בהכנת שיעורי בית. בעשרות גנים ברחבי העיר פועלת תוכנית ירוקצ'יק, במסגרתה הילדים מתחברים לטבע, למחזור החיים, קיימות ואיכות הסביבה. בשנת הלימודים הקרובה ייפתחו גם שני גני יער, בנוסף לשלושה גנים ברוח המונטיסורי, כחלק מפיילוט חדש בעיר. וזו רק משפחה אחת, רק קצה המזלג של פעילות מנהל החינוך בעיר. בואו תראו איך זה נראה בשטח. כל זה מתאפשר בזכות מנהלי ומנהלות בתי הספר, מנהלות האשכולות והגננות, שמובילים במקצועיות רבה את מסגרות החינוך העירוניות. וזו הייתה רק טעימה קטנה מכל מה שקורה בחינוך בעיר הזאת. כדי להראות הכל, היינו צריכים לפחות 3 שנים. אז שתהיה לנו שנת לימודים מוצלחת.